Erev Tov v'chag Sameach. Yesh she'elah mefursemet al ma shekatuv b'megilat Esther shenatan ha-melech ha-chashverosh le-Esther ha-malka et Beit Haman v'tosem Esther et Mordechai al Beit Haman. יש על זה שאלה מפורסמת, המובעת בהפירוש של הגון רבי רוחם פישל פרלו, בספר המצווס רסג, הרב זבן מדבר על זה גם בהמוידים בהלוכה, הוא מצטט אותו בהמוידים בהלוכה, פורים, רב שלמה יוסף זבן. לכאורה יש פה תמיה עצומה. הרי יש חיוב של מוחי תמחה את זכר המולק, והפירוש הוא כמו שכתוב בשמואל א', והחרמתם את כל אשר לו, שלא יישאר שום דבר ששם עמלק נזכר עליו. איך אומר רש"י בפרשת כסייצי? על הפסוק תמחה את זכר עמלק שקראנו עכשיו בשבת זוכר, מה אומר רש"י? מאיש ועד איש ומאוילל ועד יוינק משור ועצה, שלא יהיה שם המולק נזכר אפילו על הבהמה, לומר בהמה זו משל המולק הייתה. אם כן, כיצד היה יכול מרדכי לקבל את בית המן, הרי הומן היה מזרי של המולק. אם כן, הומן הוא מהמולק, הומן הוא מזרי של המולק. על זה חל חיוב של מוחי תמחה את זכר המולק, והחרמתם את כל השלוי. ופה יש הבית ששייך להומן. זה שייך להמולק. ואף על פי כן אסתר המלכה לוקחת את הבית שאחשוורוש נתן אליה, ומה היא עושה? ותשם אסתר את מרדכי על בית המן, והוא גר, והוא משתמש בביתו של המן, בביתו של המולק. היפך הציווי והחרמתם את כל השלוי שצריכים להחרים כל מה ששייך להמולק. והשאלה היא חזקה יותר. כי לכאורה מכל האנשים למרדכי, הייתה צריכה להיות רגישות מיוחדת לעניין זה. כי הגמרא מספרת על הפסוק בגמרא במסכת המגילה דף י"ב, על הפסוק איש יהודי היה בשושן הבירה, שמי מרדכי בן יואי בן שימי בן קיש, איש ימיני. אז אומר הגמרא שהיו יהודים שהיו להם טענות למרדכי. מדוע היה איש ימיני, הוא היה נכד של שאול המלך. ושאול המלך לא הרג אגג, וידוע שבמשך השעות שהוא השאיר אגג מלך המולק בחיים, אז אגג נבעל עם איזה שפחה, וסוף סוף מהשידך הזה נולד, מהיחס הזה נולד הומון. ומילא מי היה השם באופן בלתי ישיר לקיומו של המן שרצה להשמיד רחמנו לצלן את כל עם ישראל, זה היה שאול המלך. ובמילא היו טענות למרדכי איש ימיני, כך אומרת הגמרא וכתוב במדרש. אז למרדכי היה צריכה להיות רגישות מיוחדת למחיית המולק בגלל הגזע שלו משאול, משבט בנימין. יש באלשיך, במגילת אסתר, הוא מפרש את הפסוק, כשמרדכי אומר לאסתר, משכנע אותה להיכנס לאחשוורוש ולהתחנן על עמה שלא ישמדו, אז הוא אומר לרווח והצול יעמד ליהודים במקום אחר, ואתו ביסו וכתוי וידו. אז אחד הפירושים בזה, בפירוש האלשיך למגילת אסתר, מדוע אתו ביסו וכתוי וידו? כי החטא הגדול של שאול המלך שבגלל זה הוא הפסיד את כיסא המלוכה שלו, טויב שמויה מזבח טויב להקשיב מחיל ואילם, וזה שהוא לא ציית לציוויו של הקדוש ברוך הוא למחות את זכר המלך לגמרי. תמורת זה הוא השאיר את הגג בחיים, והוא השאיר את הבעל החיים בחיים, הוא עשה כל החשבונות שלו כידוע, והוא אמר לשמואל הנביא, שהוא קיים הקימוסי, הקימותי את דבר השם, ושמואל הנביא אומר לו, שהקדוש ברוך הוא מאס בממלכה שלו, אז מה היה האבון הגדול של שאול המלך שהיה בעצם צדיק גמור? בגלל שלא מוחה זכר המולק. הרי כל דבר סוף כל סוף צריך להסתכן, לא יידך ממנו נידך. אז הנשמה של אסתר המלכה מרדכי ירדו למטה.
מזרע שלו, כדי לתקן מה שהנשמה שלו הייתה צריכה לפעול דורות רבים לפני זה. על זה אומר מרדכי, ואת ובייס הוביך תיבדו. כל התקווה לאת ובייס הוביך לתקן את החיסרון, מה שהיה בהומון, באגוג, זה תלוי בך. ואם את לא תיכנס לאחשוורש לבטל את גזירת המן ולבטל את המן ולקיים את המוחי תמחה של המן מזכר המולק כי הוא מזרע של המולק ואת ובסביך תבדו ופה לחורי רואים דבר הפכי ממש אחשוורש נותן לאסתר את בית המן מאחשוורת אי אפשר לצפות יותר הוא הרי אחשוורש הוא גוי אבל מה עושה אסתר עם הבית היא לא מחריבה את הבית היא לא מחרימה את הבית אלא מהי ותוסמס מרדכי על בי סומן. מרדכי הולך לגור שם. לכאורה היה אפשר להגיד, לא הייתה להם ברירה, לא הייתה להם אפשריות להחרים את הבית. נו, אז לכן מרדכי צריך לגור שם, אבל באמת הרי זה היה זמן שהחשוורש מילא את כל בקשותיהם. הרי הוא אמר לאסתר בפירוש, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותיעש, במילא במקום שאסתר תקבל את בית המן ותמנה את מרדכי על בית המן הייתה צריכה לבקש שיחרימו את כל אשר לו המן המן עצמו וכל הנכסים שלו וזה כולל גם בית המן זוהי השאלה בעריכות יותר שהרב פרלום שואל והוא מביא כמה תירוצים תירוץ אחד הוא מביא לפי שיטת הרמב"ן והמזרחי רבליהו המזרחי שמצוות מחיית המלך הטיל התורה על המלך. כיוון שעוז לא היה מלך ישראל, הרי יהודים היו בגלות החשוורש, בגלות פורס, במילא לא היה נוהג את מצווה זו. מצוות מחיית המלך לא נהג, במילא לא היה חיוב למחות את, להחרים את בית המן. זה פירוש אחד שהרב פרלו מביא. פירוש אחר הוא מביא, כתוב בירושלמי יבמות, מסכת יבמה וכי בן עמדוסו הוא ביטמיה שלפי הירושלמי הומן לא היה מזרע המולק אלא הכוסוב יחסו יחרושה צוירר בן צוירר כלומר שזה לא שהיה באופן ביולוגי ממשפחת המולק הוא לא היה המולק אלא שהכתוב הכתוב מייחס אותו למולקי בגלל השייכות בתוכן באיכות אפשר להביא דוגמה פשוטה לדבר קוראים לאחמדינג'אד היטלר היטלר מודרני מדוע זה יש משפחה זה לא משפחה אבל בתוכן זה אותו עניין זה בן אדם סייני ישראל שרוצה לחמונו לצלם להשמיד את עם ישראל הוי אליסי אליסוקם פעמיים צורה במילו המון בן עמדוסה מייחסים אותו למלך כי זה אותו עניין המולק רצה להשמיד את כלל ישראל, והומן רצה להשמיד, אבל זה לא באופן ביולוגי ששייך למולק. זה תירוץ שני שהרב פרלו מביא, במילא אין איסור להשתמש בבית המון. אבל הערב נתעכב על עוד שני תירוצים. תירוץ אחד מהרב פרלו, ותירוץ שני מהרבא. תירוץ אחד מהרב פרלו, שהרבא בייר בשמחה, בהתוועדות פורים טוב שנתסבוב, וגם על פי חסידות. וברוכים פישל מסביר, שהחשוורש קנה כל נכסי הומן. מדוע? כיוון שהומן היה לו דין של הרוגי מלכוס, שהרי המלך החשוורש ציווה לתלות את המן, והרי ההלכה בסנהדרין דף ממחת המדבזו, שנכסים של הרוגי מלכות שייכים למלכות, במילא לאחרי שתלו את המן, אז הבית נעשה נכסי החשוורש. זה כבר לא נכסי הומן, זה נכסי החשוורש. במילא מרדכי יכול לקבל את בית המן כי זה כבר לא בית המן זה בית החשוורש שפעם היה שייך להמן ויש על זה מקור הגמרא בגיטין למתחת אומר אמוין ומויאב תיארו בשיחי פירוש ההצדקה שעם ישראל יכבוש את אמוין ומויאב הוא בגלל שהם נתארו בשיחו למרות שיהודים היו אסורים לכבוש את אמוין ומויאב אבל סיכן לא היו אסורים לכבוש. לאחרי שסיכן כובש את אמן ומויב, אז אמן ומויב תיארו בסיכן, ועל ידי זה שתיארו בסיכן, היו ישראל יכולים לכבשם. על דרך זה בענייננו. מרדכי היה יכול לקבל את נכסי אמן, על ידי זה שתיארו באחשוורש. כי באמצע נעשו נכסי אחשוורש.
כיוון שהרוגי מלכות נכסיהם למלכות. ולכן, מרדכי היה מותר לגור בבית הומו. לפי זה מסביר הרב בדיוק מעניין, כתוב במגילה, שהחשוורוש אומר, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ. לכאורה מה שייכות שני הדברים? אז אומרים שזה שני דברים שונים. בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ. אבל לכאורה אותו תלו על העץ, היה לפני בית המן נתתי לאסתר. אז מסביר הרב לא, זה צריך להיות אחרי זה. כיוון שאותו תלוי העץ על פי ציווי אחשוורוש, נעשה בית המן נכסי אחשוורוש, ולכן זו ההצדקה לבית המן נתתי לאסתר. כלומר, בית המן נתתי לאסתר, איך אני יכול לתן בית המן לאסתר? כיוון שעשה תלו על העץ. במילא זה הרי גרוג עם מלכוס, אז נכסיהם למלכוס, אז זה כבר לא בית המן יכול לתן לאסתר. זה הביור השלישי של רבי רוחם פישל פרלו. ומזה לומד הרבה הוראה גדולה בעבודת האדם. יש עניינים כאלה שבעצם הם שייכים לעמולק. הם שייכים להומן. וכיוון שהם שייכים לעמולק והומן, חול על זה הציווי והחרמתם את כל אשר לוי, מוחי תמחה זכר עמולק, אסור אפילו להשאיר בהמה. ולהגיד על בהמה זו משל המולק הייתה. אין להם מקום כלל בחיי היהודי, בחיי הישראל. כי זה מגדר המולק. כיוון שזה לגמרי היפך הקדושה והיפך הנהוגה של קדושה, לכן נחל על זה הציבה והחרמת. במה דברים אמורים כל זמן שלא יניתר באחשוורוש. אבל אם הנכס של הומן עבר תחילה לאחשוורוש, אז יש אפשריות שמרדכי הצדיק ואסתר המלכה ישתמשו בבית זה, ומילא ישתמשו בזה לקדושה. והסבר הרבה בעבודת האדם דוגמה גדולה לזה. עניין של גאווה וישות. המולק והומן מסמלים שיא הגאווה, שיא הישות. הרי רואים שהומן לא היה יכול לסבול, שמרדכי לא ישתחווה לו. לכאורה לא מובן, כל העולם כולו משתחווה לך. כולם קוראים ומשתחווים כי חיין ציווה המלך. יש יהודי אחד, לא משתחווה לך. ביג דיל. מה יש? שלא ישתחווה, כל העולם משתחווה לך. אבל הומן לא יכול לסבול את זה. כולם צריכים להשתחוות. שזה אחד מהפירושים בספרי דרוש. גמרא אומרת בחולין קופלא מתת. הומן מן התאירי מנעין. המן העץ שעצי בשיחל לבלתי אכול ממנו אכולת. מה השייכות בין הומן ועץ? אז יש במערל מפרק באור חודש, יש ספר אור חודש על פורים, בהקדום על אור חודש הוא מסביר כי עץ הדעת הביאה מיטל לעולם, והומן רצה להביא מיטל לעם ישראל. כך כתב גם המערם שיף, בסוף מסכת החולין, מדורת וילנה נתפסו דרושים נחמודים למערם שיף על פורים. ושם הוא גם כותב אותו רעיון של המערל כותב. ויש על פי חסידות ביורים אחרים. יש בספרי דרוש רעיון מעניין. הומן הרי היה טיפוס משגע, כל העולם כולו משתחווה לך. הומן היה איש הכי מכובד באימפריה של אחשוורוש, שהזמינו אותו לכל הסעודות והמשתאות, התמונה שלו היה בעיתון כל יום ובכל האתרים. יש יהודי אחד ישן עם זקן לבן שיושב ולומד גמרא, יושב ולומד תורה, והוא לא משתחווה לך, מה יש? לא, הומן צריך שגם מרדכי ישתחווה לו. וכיוון שלא משתחווה לו, והייבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדי, צריך להרוג את המרדכי, מה יש? על זה שאלת הגמרא, הומן מן התאירי מנעין, מאיפה נוצר טיפוס כזה? מאיפה נוצר טיפוס כזה, שעד שהוא לא כובש את כולם, הוא לא יכול להתקיים? המין העץ אשר צריך לבלתי אכול ממנו אכולת. בדקוס דדקוס זה מתחיל מיודם. קדוש ברוך הוא נותן לו גן, גית, שמלא אני יודע כמה אילנות ואילון ישרה גם נתנו פירות. אז היו שם כל האילנים למיניהם ומודם הראשון יכול לאכול מכל עצים, מכל עצי הגן אוכל תאכל בלי גבול ממש. לא צריך לשלם כסף, לא צריך לעמול, לא צריך להתייגע, יש לחיים מלאים כל טוב. אמנים לו יש עץ אחד מחוץ לגבולך. אומר לא צריך גם העץ הזה. אז מה התוצאות? הוא אכל את העץ הזה והוא הפסיד את הכל.
בדקוס, דדקוס זה מוקר של הומה. הוא רצה הכל והוא הפסיד הכל. כי כל מי שצריך להיות בכל מקום, סוף כל סוף לא נמצא בשום מקום. וכל מי שצריך לכבוש כל העולם, סוף כל סוף הוא לא כובש אפילו מקום שלו, הוא מפסיד. יש לך גבול בחיים. אז הומן מסמל תכלס הישר, וזה מהמולק, נשיס גוי מהמולק, והכניס יד היו. אומר הרב, לפעמים פוסק התורה, יש תשובה סרש בה, ידוע שמובה ברמו בירדיה, מצווה לפרסם איסי מצווה. כולם יודעים, אומר הרב, שכשמפרסמים איסי מצווה, בעיתונים, בדינרים, בחגיגות, היום באתרים ובכל מקומות, עם צילומים גדולים, אז אפשר שיתוסף מזה, יתוסף מזה ישות, ולא עוד הוא יכול לעשות את זה בגלל זה. אז זה עניין של המולק, זה עניין של הומה, כי זה בוס ודם, קורץ מחיימר, במילא עלול ביותר שהפרסום יגרום, שהוא יענה והישות שלו תתגבר, ורואים במוחש, הישות יכולה להתגבר מיום ליום ליום, וכל מה שהפרסום מתגבר, הישות מתגברת. ולא רק זה, אלא הוא עושה את זה אולי בגלל זה, יש פנייה, וזה לא רק יש, זה גם גייבה. יודעים שהוא נתן כך וכך לצדקה, עבור ישיבה, עבור בית מדרש, יודעים שהוא נתן כך וכך מזמנו, עבור לימוד התורה, אפילו עריכות התפילה, אבל זה בפרסום. אבל התורה אומרת מצווה לפרסם איסי מצווה, מדוע? זה תיארו באחשוורוש. אחשוורוש כתוב בספרי קבלה, בספרי מדרש, אחשוורוש זה ראשי תיבות, אחרית וראשית שלו. תיארו באחשוורוש. הקדוש ברוך הוא לוקח את בית המן. כאשר הקדוש ברוך הוא לוקח על עצמו את עניין הגייב, על ידי זה שהוא פוסק בתורה מצווה לפרסם איזה מצווה, הרי זה ניתר. ולכן מכניס יהודי את עצמו למצב כזה, שייתכן שיקשל ברגש של גייבה, כיוון שדבר ברור שמזה תבוא תועלת לקדושה, כי הקדוש ברוך הוא תואר את זה. וזה היסוד לסיפור הידוע מאדמור האמצוי. אדמור האמצוי, עמית לרבי כידוע, היה מונח מאוד בהפצת תורת החסידות בכל מקום, והוא ציווה לכל החסידים שבאים אליו, אשר בלכתם ובנסם בחזרה אל עיירותיהם, בכל מקום שעוברים בדרכם יחזרו שם חסידות. פעם אחת בא אליו אחד החסידים, והתעונן לרבו לאדמור האמצעי, שכשהוא חוזר את המאמר חסידות, הוא רואה כיצד הדבר פועל על השמים. כי הוא קולט מאמרים בטוב, הוא חוזר עליהם בשפה קולחת, בשפה ברורה, בשפה נעימה, מתוך להט, מתוך חיות, ונעשה אצלם התלהבות גדולה, וכשהוא רואה את הרושם האדיר שהוא משאיר על השמים, זה נותן לו הרגש מאוד טוב עם עצמו, והישות שלו מתגברת, והוא מקבל ככה סיפוק נפשי טוב, סיפוק נפשי טוב, אבל הוא מרגיש את המציאות שלו חזק. אז מה הוא צריך לעשות? אדמור האמצעי ענה לו ביידיש, הציבל איזו פנדיר ורן, אבל יחסיד איזו סטחזר. כלומר, שיהיה ממך בצל, אבל חסידות תחזור. מדוע הוא אומר בצל, הציבל? מדוע בצל? מדוע לא משהו אחר? בבצל רואים דבר מעניין. הוא עצמו דבר חריף והטעם שלו מר. לא אוכלים בצל סתם ככה. כי זה טעם מאוד מר, זה טעם מאוד חריף. אבל כשמכניסים בצל למאכל אחר, זה משפר את המאכל. מכניסים בצל לסלטים, או דברים כאלה, אז הבצל משבח את המאכל ונותן לו איזה טעם חריף שמשפר את המאכל. זו דוגמה מכוונת למה שמדברים פה. הוא ציבלה, הוא בצל, כשטעמים אותו בפני עצמו, לא רוצים לאכול אותו. זה לא בן אדם שרוצים לאכול, לא רוצים לטעות בטבלנו, הוא פצל, זה שטינק, זה חריף. אבל מה? הסלט נעשה, איזה טעם גן עדן. זה איש כזה, שהוא בעצמו יש בזה ישות, אבל מה מגיע ממנו? מגיע ממנו סלט עדין ומתוק. כלומר, יהודים אחרים מתעוררים, מתלהבים, מתוסף אצלם בעבודת השם, בעבודת התפילה, בלימוד התורה, בקיום המצוות וכו' וכו'.
is omer ma yesh li la hama ma yesh li beis hama alza mer admonem tzoy lo yat sibel ez ofen der veren ab chsidus of the chazen im atal apel mamash mekayem et hara'ot shel ha'torah im atal apel mamash ose ma shemutal alecha lasot אפילו אם בתוך הלב שלך, בתוך הרגישים שלך, יש ריקבון ויש דברים שלילים ויש דברים בלתי רצויים, זה בייס הומו, מדובר על עניינים של הומו. אומרים ניטר באחשוורוש, כיוון שהאחרית וראשית שלו, הקדוש ברוך הוא, ציווה עליך לעשות את הדבר הזה, אז אתה צריך לעשות את הדבר הזה. כי הקדוש ברוך הוא מצווה עליך שאתה תחזור חסידות, ואתה תחזור פנימית התורה, ואתה תפיץ את התורה, ותרביץ את התורה. בכל מקום ומקום, ולכל מי שיודע מגד, יש לך בעיה עם נפש הבעמית, יהיה לך ריקבון, יש לך בית אמן, שיהיה. אתה צריך לעבוד על עצמך, אתה צריך לשפר את עצמך. אבל זה שלפישה יהיה אצלך רגש של גייבה, ורגש של ישות, סוף כל סוף. האש של התורה, אומר הרב בהשיחה, איש של פורם, ישרוף את זה, הוא יבטל את זה. והוא אומר, יש מזה הוראה גדולה, יש אנשים, אנשים שיראים, כיצד הם יכולים להתחיל לעשות דברים גדולים, כי זה עניין של יוהר, גייבר, ולמי יש רשות? כיצד הוא יכול, הרב נתן כמה דוגמאות, כיצד הוא יכול להתחיל ללמוד חסידות, הוא יתחיל להרגיש בעצמו שהוא גדול, אם הוא יתחיל לגדל את זקנו, הוא ירגיש רגש של יוהר, או אם יהדר בעריכות התפילה, יהיה בעל גייבה, למי יש רשות על זה? אז על זה הוא אומר, יש שנותנים את בית המן למרדכי. ובכל דור ודור יש ממלא מקומו של מרדכי היהודי, הבעל שם טוב, תלמידיו, תלמידי תלמידיו, רבותינו נשיאנו הקדושים, שהתמסרו את עצמם להתעסק עם כל בית ישראל, ולהם יש הכוח, לקח דבר שהיה בית המן, ולתארו באמצעות החשוורת שאחרית וראשית שלו. כיוון שהם בבחינת מרדכי הצדיק, שפתלים לגמרי לחשוורת, שפתלים לגמרי לקדוש ברוך הוא, שכל מציאותם אינה אלא למעלות רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז הם נותנים את הכוח שיכלו להשתמש בדברים כאלה שלחורה הם בית המן, אבל בתנאי אחד ויוחד. שזה תיארו באחשוורוש, כיוון שזה תיארו באחשוורוש, הקדוש ברוך הוא אומר שיכול לעשות את זה, מצווה לפרסם איזה מצווה, המיתל רבא אומר, תחזור חסידות, תחזור ותחזור ותחזור, אם אתה מקיים משהו שתיארו באחשוורוש, אז אפילו אם לפישו זה עניין של בית המן, מותר וצריכים לגור את זה, להפיץ את הדברים ולעשות בזה, כיוון שזה תיארו באחשוורוש. וכאן נגמר בקיצור נמנץ עוד ביור של הרב שנתפס בלקוטי שיחס בחלק י' בפרשת כיסצה והוא מחדש חידוש גדול שברשי בפרשת כיסצה הוא אומר מוכי תמחה זכר המולק משוירת מאיש עד איש אלו לדיוינק שוירת לא יגידו אפילו על בהמה בהמה זו משל המולק עשו אבל מדוע רשי כותב רק על בהמה מדוע לא היה ציווי להשמיד כל הנכסים? הרי שם המולק יכול להיזכר גם על הדוימים. שם המולק לא רק נזכר על בעלי חיים, נזכר גם על נכסים אחרים. יש בתים, יש שדות, יש קרמים, יש מטלטלין. אבל רש"י אומר רק שלא יהיה שם המולק נזכר על בהמה. מדוע הוא נקט בהמה ולא על דוימים? אז הרב חידש פעם שזה לא שייך לדוימים. ולכן רש"י מדייק בפרשת כיסצה, מוכי תמחה זכר המולק, שלא יהיה שם המולק נזכר אפילו על הבהמה, לא יימר בהמה זו משל המולק עושה. לכאורה זה כיף הלוש. רש"י כבר כתב שלא יהיה שם המולק נזכר אפילו על הבהמה. כולם מבינים מה זה. שלא יגידו שבהמה זו זה של המולק. מדוע רש"י צריך לחזור? לא יימר בהמה זו משל המולק עושה. אלא שבזה מסביר רש"י מדוע זה לא שייך בדוימה. כי הלוימר לא שייך בדוימים. הבעיה היא לא שזה שייך להמולק. הבעיה היא שיומרו בהמה זו משל המולק. שיגידו על בהמה זו, יצבעו, יצדיעו על הבהמה ויגידו, זה של המולק, זו הבעיה. לוימר, הלוימר. וזה לא שייך בדוימים. מכיוון שזה לא שייך בדוימים, לכן נשי אומר רק על בהמה. מדוע זה לא שייך בדוימים?
is a Rebbe Mechadesh Rayon Kaza. Behema, a kol balchai, Eef Sharla Sod Bashi Nui Gamur, Shaloi Yeni Karkla Mitsuta Akademet. Sharla Sod Shinui Katana Veloshi Nui Gamur, or Befrat Shasur Litzer Balachai. Bemela Eef Sharla Sod Shum Shinui Shemitzer Balachai. Umizemovan, Shagam Kashe Tetsea Behema, Lidashut Balim Chadashim, Nishar Allah Roishim Shal Balim Rishainim. Ubeteva Adam Lizaket Lizacher. Al yada shmom shel balei akoidman. V'lechein behemet amolik, gam kshi tarvoy l'reshut Yisrael, mikivan shelo tishtane mitziyura akodem, yoimru alea zum shel amolik hata. V'lo yimache shmo shel amolik. Mashenki nechosim acherim, doimim, lo tzrichim limchot otam. Ki afshar lasot shinui gadol udrasti, shelo yaskiru anechosim shem shel amolik, tikhu bayit. אפשר לשפץ בית לגמרי באופן חדש, שבכלל לא מכירים את הבית הישן, זה אותו מקום, אבל לא מכירים את הבית. ומילא החפץ משתנה כל כך שכבר אין שייכות בין הבעלים הראשונים לבעלים החדשים, בבהמה לא שייך את זה. כיוון שבבהמה לא שייך את זה, בבהמה תמיד זה שם של המולק. מה שאין כן בדוימן אפשר לשנות לגמרי, ומילא לא יהיה שייך, מילא מותר. ופה הרב מחדש עוד יותר. ייתכן אפילו שבדוימם לא צריכים לשנות את זה. עצם האפשריות שהוא יכול לשנות את זה באופן דרסטי, מספיק שלא צריך לעשות את זה. מדוע? כיוון שאפשר לשנות אותם, אז על ידי שינוי הרשות, אין בטבע האדם לומר עליהם שנכסים אלו הם של פלוני. אפילו אם זה דוימם חשוב, אפילו אם זה אבן טוב, זה מרגלית וכולי. כיוון שבכוחו לגמרי לשנות אותם, אז המציאות שלהם לא חזקה כל כך שיקרו עליהם שם בעלים הראשונים. כי זה מציאות כזו שהיא חלשה, היא ניתנת לשינויים מהפכנים ודרסטיים. כיוון שזה מציאות כזו, שאפשר לשנות בה שינויים עמוקים שישנו את כל החפץ, אפילו אם לא עושים את זה, כיוון שיש אפשריות, אז אין בהם התוקף, הם לא קיימים כל כך, הם לא חזקים כל כך, שהשם של הבעלים הקודמים יוקבע עליהם. וזהו דיוק רשי, לא אמר בהם הזום של המולק הזה, ולכן הם לא נצטוו למחות כל הנכסים של המולק, מלבד הבהמות והבעלי חיים. לפי זה, אומר הרב במובן ברור, שלהם בעיה ביתומה נתתי לאסתר. מדוע? כי לא היה בזה איסור. מתי זה נקרא בית של הומן רק בעת הנתינה לאסתר? לכן כתוב בית המה נתתי לאסתר. אבל כשנכנס לרשותה של אסתר, לא נקרא את בית המה, ולא אמרו עליו בית זה של המן היה. ומילא לא היה איסור. וגם בזה מסביר את העניין על פי חסידס. שהמולק מסמל ישות, ומסמל גם קרירות, אשר קורחה בדרך, מקרר את האדם, ואומר לאדם למי אכפת, מקרר כל דבר. על זה אומר הרב, המולק יש בכל דרגה ודרגה. יש אדם של המולק, יש בהמה של המולק, ובבהמה גופה יש שוי, ויש שא, ויש אוילו, ויש יוינק. בכל השכבות והרמות קיימת הקליפה, הישות, הקרירות, והבעיה של המולק. בכל דרגה ומדרגה, עד בדוימם. בדוימם אין המולק, אפילו אם זה היה שלך למולק, לא צריכים להחרים את זה. אפשר לקח את זה וזהו. מה זה מסמל בחסידות? דוימם רמז על העבודה של קבול עשר. איך אומר דוד המלך בתילים, אם לא ישיביסי ודיממתי. דוימם מסמל העבודה שהוא בבחינת דוימם. זה בלי רגש, או בלי מויכן, או בלי להט, או בלי התלהבות, זה כמו דוימם. בשקט שקט, אבל באופן חזק הוא מוסר את עצמו להכוונה, וכמו דוימם אין בזה חיות. וזה התיקון לקליפת המולק. כי עם המולק, אם תתחיל עם ויכוחים ותתחיל עם הרגשים, הוא יכול לנצח אותך. כי גם לא יש הרגשים חזקים ועיקר, הוא יכול בסוף דבר, למי אכפת? יש ביור כזה, יש הרגש כזה, למי אכפת?
התיקון המלחמה נגד המלך זה קבול עושה. דוימים, אם לא ישביסי ודיממתי. במילא, לא רק שבדוימים לא יכול שם המלך באמת, אלא על ידי הדוימים, על ידי הקבולת, הוא מהפכים את השם של המלך, ולכן את בית המן, נסעתי לאסתר והיא נתנה את זה למרדכי. לילה טוב וחג שמח.